בהמשך נאזין לחדשות בכל הקשור ליחסי רומניה-ישראל. רומניה-ישראל, אירועים ויחסים בילטרליים. ראש הממשלת רומניה, לודוביק אורבן, נפגש ביום שלישי עם שגריר ישראל בבוקרסט דויד סרנגה. הם דנו בידידות הוא היחסים המצוינים שבין מדינת ישראל לרומניה, אך גם על הדרכים להעמיק את שיתוף הפעולה בין שתי המדינות. נשיא מפלגת ישראל ביתנו, אביגדור ליברמן, שר ההגנה לשעבר של מדינת ישראל, בין 2016 לבין 2018 שלח מכתב ברכה לסגן נשיא האיגוד הקהילות היהודיות ברומניה, סילביו וקסלר, בתגובה למידע שנשלח לליברמן בנוגע לחוקים רומניים חשובים שווקסלר יזם ושנכנסו לתוקף לאחרונה. מדובר בחוק להקמת המוזיאון הלאומי להיסטוריה יהודית והשואה ברומניה, החוק לחקר ההיסטוריה של הקהילות היהודיות ברומניה, והחוק להשלמת החוק לשחרור נפטרים יהודים מבת בתי החולים ברומניה. אני רוצה להודות לך על יישום החוקים החשובים הללו, אשר התרמו תרומה משמעותית לחיי היהודים ברומניה, למאבק באנטישמיות ובהכחשת השואה. חקיקה כזו מעבירה מסר חשוב לקהילות היהודיות ברומניה, אשר תרמו תרומות חשובות בתחומים רבים בחיי הציבוריים של מדינתך. חוקים הם חיוניים בתקופה שבה נרשמת עלייה חזקה של האנטישמיות באירופה, בארצות הברית ובשאר העולם, כתב אביגדור ליברמן. אנו מקווים כי באמצעות פעולות אלה, הפרלמנט הרומני ישמש דוגמה למדינות רבות אחרות באירופה ומחוץ לה, הן מבחינת הנצחת השואה והן לפיתוח היחסים עם מדינת ישראל. עבודתך מטעם... קהילתך ברומניה הוא קידום היחסים בין רומניה לישראל מוערכת מאוד. אני בטוח כי ניתן לחזק עוד יותר את היחסים בשתי המדינות, רשם במכתבו אביגדור ליברמן. מכרון <חרונת> התרבות הרומני בתל אביב יחגוג את היום הלאומי של רומניה באירוע מוזיקלי, גאלה הרומנית יוצאת דופן. קונצרט גאלה סימפוני עם תוכנית מוזיקה רומנית שתיערך בראשון בדצמבר 2019 בתיאטרון ירושלים, באולם הארי קראון החל למוזיקה סימפונית שבעיר. הסולנים הרומניים ילוו על ידי התסמורת הסימפונית של ירושלים, תחת שרביטו של המנצח, האופרה הרומני והסולן יונוץ פסקו. ‫בו השתתפו זמרים רומנים מוכרים יונוץ פסקו, דלילה צ'רנטסקו, אלינה אנדרי, מדלן פסקו, ‫עאידה פסקו, בוגדן מיכאילסקו, שטפן אגנט ומאנה דרגנה. התוכנית המוזיקלית תהיה הצגה מלאה של בית הספר לקומפוזיציה הרומנית ‫ותיעשיה בקידום המורשת התרבותית הרומנית ברמה הבינלאומית. מפינת הצי הרומני, המלך פרדיננט שבה בשבת 23 בנובמבר לנמל הצבאי בקונסטנצה שבדרום מזרח רומניה, לאחר שביצע משימות בים התיכון בין 18 באוקטובר לבין 20 בנובמבר. במהלכו שטה כ-5,500 מיילים ימיים, עם עצירות בנמלי אגזז בטורקיה, אלכסנדריה במצרים, חיפה בישראל ולמסול בקפריסין. בחלק הראשון של השיעוט, הספינה השתתפה במבצע נאט"ו, משמר הים, יחד עם אוניות צבאיות של מדינות נוספות, חברות הברית. המשימות הם היו משימות הרתעה שכוונו נגד פעילות בלתי חוקית באגף הדרומי של נאט"ו והאיחוד האירופי, והן כללו פעולות לפיקוח של תעבורה ימית תחת הנהגת הפיקוד הימי של בעלות הברית. בהמשך השתתפה הספינה בתרגיל רב-לאומי דוגו אקדניז-19, שאורגן על ידי כוחות הים הטורקי יחד עם כ-50 אוניות, מטוסים, צוללות ו-4,700 חיילים מ-15 מדינות, בנמלים של אלכסנדריה, חיפה ולימסול, על הספינה עלו לראשונה מאות רומנים החיים במצרים, ישראל וקפריסין. הם ביקרו בספינה, שוחחו עם הצוות ונהנו מההפתעות שהחיילים הרומנים הכינו להם. העיתונאי, הסופר, ההיסטוריון והפרופסור הצרפתי הנודע, טיירי וולטון, השיק בבוקרסט, ביריד הספרים, גאוד עמוס רדיו רומניה, הכרך השני של הטרילוגיה היסטוריה עולמית של הקומוניזם, והכרך הכחשת השמאל, וולטון נפגש עם הציבור ושוחח עם היסטוריונים והמבקרים ביריד על ספריו. הטרילוגיה היסטוריה עולמית של הקומוניזם היא ניתוח מקיף ביותר המוקדש למערכת הקומוניסטית מנקודת המבט. של שלושת השחקנים העיקריים שלה, המוציא להורג לא בכרך א', הקורבן בכרך ב', ומשתפי הפעולה בכרך ג', הכרך הראשון היסטוריה עולמית של הקומוניזם, עם אגרוף ברזל המוציא להורג, הופיע ברומניה בשנת 2018. הכרח האחרון יפורסם בסתיו של שנת 2020. כרח ב' בטרילוגיה מוקדשת לקורבנות. טרי וולטון מדבר מנקודת המבט של עשרות מיליוני אנשים שסבלו ממאסר, גירוש, רעב, עינויים ולבסוף, ההשמדה. מסקנתו של וולטון היא שהקומוניזם והנאציזם אינם אופציות פוליטיות, על הפשעים של המין האנושי. כמו כן, האנטי-קומוניזם והאנטי-פשיזם הם גם לא עמדות פוליטיות, אלא אופציות מוסריות מיסודן. הספר, הכחשת שואה השמאלנית יצא לאור ברומנית חודשים ספורים לאחר הופעתו בהוצאת הספרים הפריזאית, גרסה פסקל, והוא עונה על השאלה איך זה שלמרות שהנאזיזם נידון סופית כרצח עם והכחשת הימין מגונה בחוק, הקומוניזם למרות שהוא אחראי למוות של מיליוני אנשים, ממשיך ליהנות מחוסר תגובה, כיצד ומדוע מתעלמים מפשעי הקומוניזם. תשובתו של וולטון היא, התפקיד הראשון של הכחשת השמאל הוא להציל את האוטופיה מהלם של הפגישה עם המציאות. הכחשת השמאל פירושה שלילת עובדות היסטוריות, מוכחות או עיוותן. המונח מתייחס בדרך כלל לאלה המכחישים את קיומה של תאי הגזים הנאצים או שמצמצמים את היקף ההשמדת היהודים במלחמת העולם השנייה, אך מה עם אלה המכחישים את פשעי הקומוניזם, שמשתיקים את מותם של עשרות מיליוני אנשים? האם אפשר לדבר במקרה זה על שלילת שמאלנית שונה מהכחשת השואה של הימין? שואל טרי וולטן.